אוקיי, מאזיני מציאות. יש לנו כבוד מיוחד לארח כאן באולפן קונטרול Z של משה טל, את אחד מהאייקונים הגדולים ביותר של הרוק הישראלי לדורותיו. על מי ברי סחרוף שר את השורה המיתולוגית ולשלומו יש גיטרה בצבע לבן? הוא שר את זה כמובן על שלומו מזרחי. שלומו. אהלן. מה שלומך? אתה כבר יודע שבסדר, בבוקר עבדנו ביחד. נכון, הקלטנו ביחד שיר, כן, האיש על הצו, נכון? כן, היה נהדר, ממש, תענוג. ועוד מעט הוא יצא לרדיו, ואנחנו נקווה לטוב איתו. שיר מצוין. עכשיו תגיד, יש כמועות בעיר, בעיר? כן. ששדדתי בנק. לא, סתם. לא, שהתחתנת עם הגיטרה שלך. אוי, זה, נו, באמת. ספר לנו. אין לנו ילדים. ספר. זה מה שאתה רוצה לספר? טוב, זה... אתה יודע, בירושלים היינו עדה של משוגעים כאלה. כאילו, כל יום היינו מנגנים, והייתה לי את הגיטרה הזאת, והחליטו להסיע אותי עם הגיטרה. אז היה קייטרינג, היה הכל. רגע, זה היה באולם, בחדר חזרות, מה, איפה זה היה? היינו קומונה כזאת, היינו כולם גרים ביחד, מנגנים ביחד, כותבים ביחד, כל מה שאתה לא רוצה, כאילו. והיה רב שהסיב? ממש רב, אמיתי. כן? כן. ברצינות? זה מצחיק, כן. וכן. והיה קייטרינג, אתה אומר? מתנות לא הביאו, אבל כן, היה כל מיני. את הגיטרה הזאת קניתי כשהייתי ילד. פשוט נדלקתי על הגיטרה וכבר ראיתי את הפוטנציאל, כאילו. ואז בוא נאמר שעוד לפני שהכרתי את ג'ימי הנדריקס, אז כבר התחלתי לעשות פידבקים ומתרים דקים ומתיחות ואפקטים וזה. תן לנו איזה משהו שלך. שלי? שאתה כתבת. כתבתי הרבה דברים, אתה יודע. יש, אתם רוצים לשמוע את נולי דרך? בטח, בוא. עכשיו, את השיר הזה כתבתי ב-1975 בכלל. באנגלית עוד כתבתי, שהייתי בהולנד, פעם ראשונה. ואז חזרתי לארץ, תרגמתי את זה. שלום מזרחי! חשוב על העתיד, חשוב על אהבה, זה מה שצריך. אומרים לך זה טוב, קוראים לך ירוק, ואז עוזבים אותך נולבה כמו תינוק. תנו לי דרך, תנו לי רגע, תנו לי שקר, תנו לי בירה. היית ילד טוב, קנית השכלה, וכך פתאום נפלת עם הכעסה. מדוע זה קורה? שאלת חברים. טיילת בעולם, חזרת לא תמיד. תנו לי דרך, תנו לי רגע, תנו לי שקט, תנו לי בירה.
לחשוב תנו לי שקט שאלת תנו לי בירה לשתור תנו לי דרך ביקשת תנו לי רגע שלמה מזרחי! תודה רבה.